היי חבר'ה מהשמאל, היי חבר'ה מהימין, בואו נסתכל על מחר ולא על אתמול, בואו נימנע ממלחמת אחים. מלחמת אחים זה דבר מאוד רע, מרביצים זה לזה ומרביצים חזרה. לשני הצדדים יש רק מה להפסיד, ואל תשכחו שיש אויבים מסביב, יש חמאס, יש חיזבאללה, יש איראן ויש עוד זבאללה. בסוף את כולנו הם ינצחו, כי אנחנו נדפוק בעצמנו את עצמנו. אז תחשבו טוב טוב לפני מעשים, שלא נדרדר למלחמת אחים.